אנחנו נמצאים באתר ההנצחה של לטרון, וטיולנו היום מתרכז בפרוזדור ירושלים. מצפה לנו מסלול של כ-30 קילומטר מעגלי, על גבי דרכים רחבות ונוחות. מאתר ההנצחה אנחנו יורדים לתחנת הדלק, חוצים את הכביש ומטפסים למנזר השתקנים. מנזר השתקנים של לטרון הוקם בשנת 1890 על ידי נזירים בני המסדר התרפיסטי הידוע באורח חיים קפדני ומחמיר, כמו השתיקה שגזרו על עצמם. מי שירצה להיכנס לסיבוב סיור במנזר יצטרך להשאיר את האופניים בחוץ. המשך הרכיבה שלנו בטיפוס ליישוב נווה שלום, כשבדרך נחלוף על פני שרידי המבצר הצלבני לטורון דה שווליה, שהעניק לאזור את השם לטרון. נווה שלום הוא יישוב כפרי קהילתי שנוסד סביב הרעיון של דו-קיום לאומי. חיות בו משפחות ערביות ויהודיות ומקיימות חיי חברה וחיי שיתוף מלאים. מנווה שלום רכבנו על דרכי קורקר טובות לכל רכב והגענו לדרך בורמה. דרך בורמה מסומנת בצבע אדום. הדרך הזו נסללה במהלך מלחמת העצמאות במטרה לעקוף את מובלעת לטרון הירדנית ולהגיע לירושלים הנצורה ולא דרך הכביש הראשי. מכאן אנחנו נמשיך בשביל הכחול שיוביל אותנו עד למצפה אשתאול. ממצפה אשתאול ירדנו דרך משרדי הקק"ל, חצינו את הכביש ונכנסנו לדרך הפסלים שביער הנסים. מכאן אנחנו נמשיך לקבר שמשון הגיבור ונמשיך עם הדרך עד למצפה הראל. אנחנו נמצאים בתל צורה, במקום שעל פי המסורת קבור שמשון הגיבור ומנוח אביו. מכאן יש לנו גם תצפית יפה לעבר רמת בית שמש ועל הרי ירושלים המתנסים מעליה. בשרידי אתרו של הכפר הערבי בית ג'יז ליד קיבוץ הראל הקימו פה את מצפה הראל. במקום, כמו שאתם רואים, יש מפת תבליט המתארת את מהלכה של דרך בורמה, כשדרך בורמה נמצאת ממש כאן מתחתנו. מכאן אנחנו ממשיכים לכיוון אנדרטת חטיבת אלכסנדרוני. פה באנדרטת חטיבת אלכסנדרוני מסתיים טיולנו. מכאן אנחנו רואים כבר את אתר ההנצחה של לטרון. נבחר את אחד השבילים לשדות ונרכב חזרה לרכב. להתראות בטיול הבא.